טוב, שלום לכולם. אנחנו היום ניגע בנקודה מאוד מאוד חשובה לשלום בית, לזוגיות, לחינוך ילדים, להרבה דברים. וניתן לזה כותרת, טעם החיים. טעם החיים. האם טעם החיים זה קוקה קולה? אולי זה קוקה קולה? אולי זה משהו אחר? תכף נראה. מספרים לנו חז"ל שאלכסנדר מוקדון, המצביע דגול, שכבש עולמות, כבש ארצות, שלט על כל העולם. הוא היה תלמידו של אריסטו, הוא בעצמו אישית היה פילוסוף גדול, במסעות שלו, במלחמות, איפה שהוא ראה איזה חוכמה, הוא התעכב, למד, כל כך היה חשוב לו החוכמה. ואלכסנדר מוקדון מגיע לחכמי הנגב, והוא שואל אותם 4 שאלות, כמובן הוא שואל יותר, אנחנו נתמקד ב4. השאלה הראשונה שהוא שואל אותם, מי נחשב אצלכם חכם? והחכמים עונים לו, איזה הוא חכם, הרואה את הנולד? שאלה שנייה, מי נחשב אצלכם גיבור? עונים לו, איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. שאלה שלישית, מי נחשב אצלכם עשיר? איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. השאלה האחרונה, מה יעשה אדם ויחיה? שאלה מוזרה, והתשובה עוד יותר מוזרה. עונים לו חכמנו, ימית את עצמו. בואו נעבור בזריזות. על 3 שאלות הראשונות, סריה הראשונה, ששם המכנה משותף, שהוא שואל מי נחשב אצלכם וכו', והם חוזרים על השאלה בלשון שלהם, הם לא שאומרים לו מי נחשב אצלנו, הם אומרים לו איזה הוא חכם, איזה הוא גיבור, איזה הוא עשיר. אז הוא כמובן, אלכסנדר מוקדון ששואל מי נחשב אצלכם חכם, אצלנו, פילוסוף, אלכסנדר מוקדון, אני החכם מכל העולם, אני תלמיד של אריסטו, אני פילוסוף גדול, אני לומד חוכמה בכל מקום. אז הוא חושב, הוא מצפה לתשובה, חכם מי שלמד פילוסופיה, מי שלמד מתמטיקה, למד פיזיקה וכו' וכו'. עונים לו חכמי ישראל, זה לא נחשב אצלנו חכם. לא. למה? אתה חכם? מחר יבוא חכם יותר גדול ממך ויסתור אותך. מישהו אחר יחלוק עליך, יבוא מתמטיקאי יותר גדול, פיזיקאי יותר גדול, מה אתה שווה כבר? חוץ מזה, החוכמה שלך, בוא לא למתן לך אותה. הוא עשה אותך חכם, מחר ישים עליך אצבע. נגמר, עליך כל החוכמה, אתה יכול להיות אלצהיימר. אתה תדע כלום. אצלנו נחשב חכם, מי שלוקח, לומד דברים, בשביל ליישם אותם בחיים, בשביל המחר. איזה הוא חכם, הרואה את הנולד, הוא, על פי החוכמה שלו הוא חי, הוא בונה את העתיד שלו עם החוכמה שלו. זה שלו, הוא יגע על זה, הוא עבד על זה, טרח על זה כדי לחיות על פי זה, זה חכם. שאלה שנייה, איזה הוא גיבור? מה אתה חושב? אתה, מי שמרים 200 קילו, מחרתיים יבוא מישהו שירים 250. אחרי זה יבוא מישהו אחר, ירים יותר, אתה כבר לא שווה. חוץ מזה החוכמה שלך, הוא נתן לך את זה. מחר, איזה חיידק יפיל את האדם, אפילו מלפפון, אפילו תות שדה, תותים לא יוכל להרים. מה אתה מדבר איתי על גבורה? זה שלך בכלל? אצלנו נחשב גיבור, מי שעבד על עצמו ומנצח את היצר שלו. איזה הוא גיבור? איזה הוא גיבור, גבורה אמיתית, שזה המהות שלו, כמו חוכמה, שזה המהות שלו. איזה הוא גיבור, שזה הגבורה הזאת, זה המהות שלו, זה הוא עצמו, בנשמה, שהוא כובש את היצר, איזה אי אפשר לקחת לו את זה. זה שלו, הוא עבד על זה והוא טרח. איזה הוא עשיר, נו, מי שיש לו מיליונים, נשים לידו מיליארדר, הוא כלום, נפח לכלום. יש מיליארד? לא, הוא יש יותר. היום הוא גדול, מחר הוא יכול להיות קטן. גלגל בעולם, פעם למעלה, פעם למטה. חוץ מזה זה שלך, מה אתה טרחת בשביל זה? ואתה מבחינת לוקח את זה איתך, יכולים לקחת לך את זה. או ייקחו את הכסף ממך, או אותך מהכסף, אחד מהשתיים. בסוף זה כן יהיה. אבל מאיזה עשיר, שהעשירות במהות שלו, ותמיד זה יישאר שלו. איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. תמיד טוב לו, מה שיש לו, שיקחו את הכל, הוא עדיין שמח. יצא לקחת לו את השמחה הזאת, אז הוא עשיר אמיתי. אז הוא שואל שאלה אחרונה.
אז אם אצלכם חוכמה זה כלום, עשירות זה כלום, גבורה זה כלום, אז מה יעשה אדם ויחיה? זה חיים זה? איזה חיים אלו? חכמים עונים לו. אתה חושב שזה חיים? אצלנו חיים זה ימית את עצמו. מה כמובן ימית עצמו? וחס ושלום, ייקח איזה אקדח וישים בראש ויערוג את עצמו? אולי חכמים התכוונו למה שאמרו, ימית את עצמו באוהלה של תורה? זה נאמר על יהודי. מה עונים לגוי ימית עצמו? מה שייך אצל גוי יישב ילמד תורה, ימית את עצמו באוהלה של תורה? גם זה אי אפשר להגיד לו את זה, גם ודאי לא התכוונו לזה, שהוא ילך עכשיו ילמד תורה. אלא מה הכוונה ימית את עצמו? אתה צריך לחיות בשביל מטרה נעלה כל כך, כל כך חשובה, שמוכן אפילו למות בשבילה. זה הכוונה ימית את עצמו. שאם אתה חי בשביל מטרה, להרים פרויקטים, לזוגיות, אתה רוצה לטפח את הזוגיות, אתה עובד על זה, זה פרויקט, אתה מוכן למסור נפש על זה, חינוך ילדים, אתה מוכן להרים את הפרויקט הזה, ולעבוד קשה, ובגבורה, באושר, ובחוכמה, לבנות את הפרויקט, אתה נכון, מוכן למות על זה, זה יעשה אדם ויחיה. אלו החיים האמיתיים, זהו הנצח, ואת זה הוא לוקח איתו. כל טוב.